טבלה מעניינת שבה מופיעה בעצם הפגישה הכי טובה של ארץ ישראל, אתם רואים פה את ארץ ישראל, יהיה משיח, כן, משיח. ומעניין גם שבדיוק האלף של ארץ ישראל, כשאתם רואים פה, שחור, היא מופיעה בדיוק בפסוק, ארץ אשר, אתה בא שם על ארץ שלה, כפי שכתוב לפר, כי ביאך השם אלוקיך, כן, שהשם הביא אותך אל הארץ הזאת, ואז נתתי לפניך את החיים ואת המר, את הטוב, את המוות ואת הרע, כמה הבחירה חופשית, תלוי בנו, שמירת תורה מצוות, אם שומרים תורה מצוות, אז הולכים למשיח, זוכים לגאולה, ומעניין שהשנה מי תבשיניין ובב, השנה תבשיניין איק, השנה הבאה, שנת שמיטה, שרויה לקח. אם כן, ייתן השם באמת נבין את הדברים, נעשה תשובה, ואז נזכה לארץ ישראל, הארץ אשר השם נותן לו, ורק על ידי שמירת תורה ומצוות נזכה בה.